כנס, כנס. אחד איתי. עברית, עברית, חרפה כולה. הנה, הנה, פה. חרפה. שם. שם. אנדה, אנדה. שלוש שונים בידי. שלוש שונים. עכשיו בסדר, אני מחלט אתכם. אני מחלט אתכם. יש? יש, יש, יש. איתנו. ודאי עולים רק שלושה. חיובי, חיובי. תודה, זה נקי, תודה, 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 תראה, יחסית פשוט, כמו אוטו. בן גוריון, אתה יכול לראות את המסלולים שם הארוכים, המסלולים של נתב"ג. אתם הולכים לתל השומר, אני מניח ששם תהיה לכם קבלת פנים. שוף אחד שיחיד את אחד הלוחמים לפנינו, אז אנחנו נלחץ בתל השומר. כל הכבוד לכם. כל הכבוד לך. הדבר הכי חשוב בעולם.